אבל יש עוד דברים. מה אתה נעול על הדבר? זה דקות ראשונה. דבר שני, שימו לב. עוד דקות שתשימו לב, והאדם בגלל השקרים שלו חושב שהאני שלו זאת הנשמה והתודעה שלו. שיש פה עוד אמירה שאומרת, יש כאלה שחושבים שהוא זה הגוף. יש כאלה שחושבים שהאני זה הגוף. זה כמו אלה שפתוחים שהמצב רוח של הבן אדם תלוי ברמת סרוטונין, הכל השטויות האלה, זה לא נכון. ברור. כי אם אתה חושב שום דבר לא ברור. ברור שזה לא, אני חוויתי את זה, כבר הוא לא. זה תלוי בזה. עכשיו תוכיחי שזה כן תלוי, בסדר? זה לא ברור, זאת אומרת שאני מנסה להסביר לך שהכל נכון. אתה לכאורה זה כללה. בפרספקטיבה מסוימת. בפרספקטיבה מסוימת, הסרוטונין מחליטים מה תאכלי בארוחת בוקר. שום דבר לא ברור. בפרספקטיבה מסוימת זה נכון. אבל פרספקטיבה, כי הכל זה אלוהים, אז החלקיק הכי קטן משפיע לך על הכל. פרספקטיבה נוספת, אם אתה זה לא הגוף שלך, אז מה קשור לסרוטונין? אתה יכול להגיד שכשהתודעה שלי בדיכאון, הסרוטונין משתנה. אבל להגיד שהתודעה שהיא לא גופנית, שהיא תלויה בגוף... ולמה, מאיפה זה? שהתודעה שלי בדיכאון, הסרוטונין... לא, אני אמרתי, בהנחה שאתה רואה ששני התהליכים קורים, זה עדיין לא אומר שיש קשר. כל מה שבאתי להגיד ש... כל מה שבאתי להגיד, בוא נחזור לפה, ששימו לב לעניין שגם המחשבה שבן אדם חושב שהוא זה הנשמה שלו, זה גם שקר של נפרדות. זה מה שאני בא לומר. יש כאלה שהם כאילו, כי אתה עדיין לא אלוהים, אתה עדיין מצומצם. כי נשמה זה משהו מצומצם? כן, כן, כי אתה לא הראשון. אתה לא הראשון בשרשרת המזון, אתה לא המלך. עכשיו, מה אני בא לומר? כי יש כאלה שהם כאילו הגיעו לדרגה רוחנית, שהם כאילו אומרים, אני זה הצופה, אני זה המתבונן. הם כאילו בטוחים שהם כבר, וואלה, איזה הערה קיבלתי, שאני זה המתבונן. לא, זה שום דבר, אתה בסך הכל לבד, שאתה עבד מסוג אחר. שמתבונן. יש עבד שאוכל, יש עבד שאוכל, יש עבד שמתבונן. אתה לא עזר בשום דבר, אתה עדיין בכלוא במתבונן. עברת לאגף אחר בגיל. אבל אתה הביא אותך. יותר קל. נכון, זה עבד יותר... זה עבד מסוג אחר, לא ניכנס עכשיו את זה. כל מה שבאתי להגיד שפה בחידור... כל מה שבאתי לומר, תתרכזו, תתרכזו איתי. אני יודע שאתם לא מרוכזים. עבד עצלן? כן, זה שמתבונן הוא עבד עצלן. כל מה שבאת להגיד? כל מה שבאתי לומר, שכאשר כתבתי קודם שהאדם חושב שהוא רק בן אדם, הכוונה היא שהוא חושב שהוא רק תודעה. זה הכוונה. כי גם לחשוב שאתה רק נשמה, אני זאת התודעה שלי, זה גם יקרה לחשוב שאתה רק בן אדם. אתה עדיין רק אישית מצומצמת, אתה עדיין לא סך כל הדברים. כן, אני רוצה על זה לשאול שאלה, האם זה נכון להגיד שהאדם הוא בעצם נולד בגלל שיש לו שקרים? היא כתבת פה... כן, כן, זה נכון, זה נכון. אבל יש לו שקרים, אז איך נהיה לו שקרים? אבל היא עוד לא יקר. זה מקומות אחרים, זה מקומות אחרים, לא קשור. למה אתם מדברים? שאל שאלה, עניתי לו תשובה. אם היית מרוכז, היית מקשיב ומבין ומקשיב. הרי הוא גם מאמר, תמיד תהיה מרוכז. עכשיו שימו לב, אז זה היה עוד דקות. שהבן אדם משקר את עצמו שהוא רק בן אדם, הכוונה היא גם בהזדהות של הבן אדם עם התודעה של עצמו, זה גם נקרא שקר של אדם, הזדהה שאתה בן אדם.